כן, זה... גם דוד שלך חתום. דוד שלי חתום משום דעת. עשתה קדין הזה. יש לי דוד דיין. מה עוד לא שותם? לא, אבל מה יהיה כבר? הוא שאולה. טוב. זה אני זו בין. תודה. שלום עליכם. פרק זין. זה כתוב בתרפתי. לא, בלשבי שיפי. שבי שיפי. טוב. באמת שהשיעור יהיה לרפואת מרדכי ורחל. אמרתי שעכשיו שקצת אני צריך לשלח לחולים בארצות הברית. באמת ש... אמן, אמן. לא, זין, פרק זין. פרק זין. אך נפש החיונית הבאמית. רואים את זה? אוקיי. אז זה קצת, מי שהיה בשיעור הקודם קצת יותר יבין את זה, כי זה קצת נוגע במה שהיה בשיעור הקודם. אז נתחיל. אך נפש החיונית הבאמית היא בישראל. יש לכולם? מי שצריך? אך נפש החיונית הבאמית שבישראל, שמצד הקליפה נובשת בדם האדם, כנ"ל, ונפשות בהמות וחיות ועופות ודגים טהורים מותרים באכילה, וקיום וחיות כל הדומם וכל הצומח המותר באכילה, וכן קיום וחיות כל המעשה, דיבור ומחשבה וענייני עולם הזה, שאין בהם צעד איסור, לא שורש ולא ענף, וששם מצוות לא תעשה, ואנפיהם דאורייתא ודרבנן, רק שאינם לשם שמיים, אלא רצון הגוף וחפצו ותאוותו, אפילו הוא צורך הגוף וקיומו וחיותו ממש, אלא שכוונתו אינה לשם שמיים, ובכוונה ממשיך עוד, לשם שמיים, כדי לעבוד את השם בגופו, לא עדיפי מעשה דיבור מחשבות אלו מנפש החיונית הבאמית בעצמה, והכל כאשר לכל נשפע ונמשך, מדרגה השנית שבקליפת, שבקליפות וסדרה אחת. שהיא קליפה רביעית הנקראת קליפת נוגה. בוא נעצור פה שנייה. זאת אומרת, בוא נתחיל מההתחלה. בעצם ההסבר נוגע שכל הדברים, כל העולם בעצם, כל הדברים שקיימים בעולם, זה לא דווקא בהכרח הדברים התיאורים, סליחה, לא תיאורים, אלא דברים, נגיד, כמו עופות, שמותרים באכילה, וגם דגים, הכל מושפע בעצם מקליפת נוגה. זאת אומרת, קליפת נוגה, אם דיברנו, שוב אני אצלך חזרה להסביר בקצרה, אם יש לנו קדושה, יש לנו קליפת נוגה, ויש שלוש קליפות מאות, אז קליפת נוגה היא בעצם, יש לה תזוזה כזאת, היא יורדת לשלוש קליפות מאות, היא עולה לקדושה, בשבת. היא יורדת לשלוש קליפות מאות, היא עולה לשבת. כל זה דינמית כזאת, הקליפה הזאת. אבל היא מכילה בעצם את הכל. זאת אומרת, שלמשל, לדוגמה, מותר לאכול בשר ויין בימי חול אתה נותן יותר אם אתה אוכל את זה זה מסמל יותר קצת שפע לצד ההפך הקדושה כן? זולל וסובע כמו שנקרא אבל בימי שבת זה דווקא מוכל בקדושה כן? או, אם זה לצורך מצווה אז זה שייך לקדושה
ראש חודש או כל דבר שהוא, שייך לקדושה. אבל אם זה נגיד באיזשהו מסעדה כזאת, היא רבתנית וזה, אז זה לא שייך לקדושה. לא שאני פוסל פה את העולם המסעדה. כל דבר. האמת שכל הדברים היותר, בשר זה באמת נחשב, את צודקת, בשר זה נחשב יותר גס מעוף. כי זה, אומרים שגם מאוד קשה, נכון. נכון, פעם בכלל גם למשל, פעם לא היו אוכלים בשר, לא חושבו לאכול בשר בימי חול. באמת מקובלים לא אוכלים נגיד בשר. יש איזה הסבר שבשר במקור הוא מלא דם. לפי הסוד, הבשר הוא מלא דם. וההמלכה של הבשר, כל בשר שאנחנו אוכלים עובר תהליך של המלכה, מלח. המלח עצמו הוא לבן. המלח עצמו ששם על הבשר הוא כביכול ממתיק את הדין, את האדום. כן, הלבן ממתיק את האדום. אז הבשר הוא ממש צריך להיות ממש בזהירות איתו כשאוכלים אותו, כי הוא יכול להוריד אותך, הוא נותן לך חיות, אבל הוא יכול להוריד אותך למטה. אז בגלל זה גם אוכלים עוף, כי עוף יחסית לבשר הוא יותר קל, שמל את העוף שהוא עף, בשר שהוא יותר, מדובר על בשר בהמה, הוא יותר ככה, אז יש כאילו חלוקה כזאת. אבל באופן כללי, כל הדברים שאנחנו עושים בחיים האלה, כל הדברים, גם הדברים ביתר, פה לא מצוין רק על בשר, פה מצוין גם עופות, דגים, אפילו דגים טהורים. הכל מאיפה, מי יוצר אותו? קליפת נוגה. עכשיו, מה קורה? קליפת נוגה זה כמו כזה סוכן כפוס. זאת אומרת, מצד אחד, היא עולה לקדושה, והיא משתייכת בשבת, מצד שני, היא נותנת חיות לקליפות. אז מה הולך פה? כאילו, בן אדם יכול לשאול, רגע, אז מה... אז מי זאת הקליפת נוגה הזאת? אז הקליפת נוגה הזאת זה בעצם את הדעת טוב ורע. כן? שהיא יש בה בהטייה של האדם יכולת לקחת את החיות ולרתום אותו לקדושה, ויש ביכולת חלילה של להוריד את זה לקליפות. כן? אז עכשיו כל הנגיעה היום זה בעצם יותר יהיה בהתמקדות בקליפת נוגה, להבין מה זה. כי אנחנו בעצם כל הזמן, כל החיים שלנו, אנחנו חיים עם קליפת נוגה. ואנחנו מבשלים לילדים, אוכלים וזה, כל הזמן זה תסכים קליפת נוגה, כן? כספים, כל הדברים האלה. לאן השפע הולך? אז אם השפע הולך לקדושה, אז אתה מעלה את זה לקדושה. והתפקיד האמת של היהודי זה להעלות את קליפת נוגה לקדושה. זה התפקיד שלנו. את הניצוצות שיש שם. כי שם נמצאים הניצוצות. אז תגיד, אולי אני אלך לקליפת, לשלוש קליפות מאות, כן? אך שם זה קשה. שם זה לא פשוט. שם העבודה שנדרשת להוציא ניצוץ של קדושה משלוש קליפות מאות, זה דורש מאמץ כביר, שבדרך כלל לבן אדם במצב רגיל אין את הכוח לעשות את זה. יותר, הסטנדרט זה לא לברר את קליפת נוגה. כן? למעשה, אני אגיד עוד רק איזה דבר אחד לפני שנמשיך, בעצם אפשר להגיד שכל בן אדם יש לו שני עצים. שני עצים. יש עץ אחד שזה נקרא עץ זה קדושה, ויש עץ אחר שזה נקרא עץ זה הפך הקדושה. זה כמו בגן עדן? כן, נכון. אנחנו בעצם הגננים, אנחנו נשארנו הגננים. אנחנו לעובדה לשמרה. וזה אומר שכל דבר שבעצם כל דרך כלל כל סיפור גן עדן, זה בעצם הסיפור של הקדוש ברוך הוא איתנו. מה זה כל ההגיעה של לקחת צלע מהאדם, הוא לקח צלע מהאדם והרכיב ממנו, כי לכל צלע ממנו, זה כאילו לקח צלע מהקדוש ברוך הוא, כאילו אנחנו חלק אלו כמי מה הוא מספר בעצם, הקדוש ברוך הוא מספר מה הוא עשה איתנו בעצם, כן? אז כל העניין של שני העצים האלה כל העניין של שני העצים זה יש עץ אחד טוב ויש עץ אחד שהוא לא טוב. עכשיו, אנחנו מגננים, אנחנו מחליטים איזה, לכל אחד יש את זה, זה אינדיבידואלי דרך אגב, לכל אחד יש את זה, יש, אם אנחנו עושים מעשים טובים, אז העץ הטוב גודל. אם אנחנו עושים מעשים לא טובים, אז העץ השלילי גודל. עכשיו, איך זה עובד? זה עובד באופן כזה שזה מתאים את המושג שנקרא הפליט, שהלך לאברהם ואמר שלוט צריך עזרה עכשיו עם המלכים, מלחמת המלכים. זה סיפור כזה. אז
הסיפור עם הפליט זה סיפור מאוד מאוד חשוב. הרבה פעמים הרב אבוחצירא ממרוקו, זה שושלת של הבבא סאלי, הוא מדבר על זה הרבה. יש שני ספרים של הרב אבוחצירא, רבי יעקב אבוחצירא, כן, הוא מדבר על זה הרבה. יש את המחשוף הלבן, נכון? ויש פיתוחי חותם. ופיתוחי חותם, אם אני מדבר על זה, מדבר, אם מי שרוצה להתעניין בזה, זה גם, זה מעניין. מדבר על זה ש... ש... ישר כוח. מדבר על זה ש... שהפליט של אברהם, זה לא סתם הפליט, זה קיים אצלנו. מה זאת אומרת? יש מצב כזה שהעצים האלה, הם כל הזמן, העץ של העץ הטוב, הוא שולח שליחים טובים. למה? כי הוא רוצה להרבות את העץ הטוב. אז הוא שולח שהעץ עצמו כזה מנפנף עם ענפיו ואומר, אני רוצה לגדול. אז הוא נגיד מביא לך עירור חיובי או משהו כזה. וגם העץ השלילי נותן עירור שלילי, כי הוא גם רוצה לגדול. עכשיו, מה קורה? ברגע שזה העניין של ההתקפיה, זה להבין גם את ההתקפיה החזק. ברגע שהעץ השלילי נותן לך איזה משהו שלילי, איזה מחשבה שלילית, ואתה בעצם לוקח, אתה לא עושה את זה, אתה אומר, לא, אני לא עושה את זה, אני דווקא הולך לצד הקדושה. אז כאילו לקחת את אותו ענף, אותו ענף מצד ההפך הקדושה, ולקחת אותו, עשית לו הרכבה, זה כל העניין של הרכבות גם, בקדושה, זה כל העניין, כי אפשר לקחת את הרכבה. אז מה שאתה עושה הרכבה, אתה לוקח חלק מענף של הפך הקדושה, מצמיד אותו עכשיו בקדושה. אז כאילו הוא עזר לך בסופו של דבר להגדיל את העץ של הקדושה, אבל זה בתנאי שתהיה התקפיה. אם תהיה התקפיה, אם לא תהיה התקפיה, אתה מגדל אותו, כן? אתה נופל... התקפיה, אמרנו, זה מצב שבא לך לעשות משהו שלילי, מחשבה, הוא רצון מסוים שלילי, כן? זה בא לך, כמו שאמרנו מאותו זה, ואתה בעצם עושה בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. אתה יושב באוטו, באוטובוס למשל, כל יושב באוטובוס, ופתאום עולה אישה עם סלים. אז הנפש הבאמית אומרת לך, תשמע, תשב בנוח, מה, תקום עכשיו לכבודה, וזה, וכל האוטובוס כזה גם צפוף, ככה, שמראה לך גם כזה, יש תפאורה כזאת, שאנשים עומדים ונדחקים וזה. מצד שני, האישה עומדת עם סלים. עכשיו, הנפש הבאמית, היא רוצה שהעץ של הפך הקדושה יגדל. אז היא אומרת לך, תשמע, נוח לך כאן, וזה, תשב בנוח, עזוב, תתעלם, תסתכל לצד השני. והנפש האלוקית היא זורקת לך, לא, תתגבר. אז אם אתה שומע לנפש האלוקית שאומר לך לעשות את ההתקפיה, אתה קם. עכשיו, אין לך כוחות, אין לך, זה לא שאומרים לך, הוא צדיק, הוא קם. אין לך כוחות. כל מה שמשדר לך בראש זה דווקא הפך הקדושה. בוא נהיה כן. אבל אתה קם. מה עשית פה? שברת בעצם את כל אותו הרגש הזה של הפך הקדושה, שברת אותו. אתה מקבל עכשיו חיות חדשה. נתת לאישה לשבת, האישה לשבת, אתה עומד, כביכול אתה מתאמץ, אבל אתה מרגיש רוחנית יותר גבוה במצב הקודם. זאת אומרת, זה שנשארת יושב בצורה ככה בימית, זה סיפור שלא ממחיש את זה. יש את זה הרבה, בירושלים הרבה, היינו נוסעים שם. כן, אתה מסע, אין מסע, אין מסע, יש לפתע, אין מסע, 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 אוטובוסים שמגיעים לרמות, את זוכרת שהיו נוסעים שם אוטובוסים, אוטובוסים, אני לא יודע מה היה שם. אז זה היה ממש כזה, אתה רואה את זה ממש. טוב, אז זה הנקודה בעצם לעצים. אנחנו צריכים בעצם, אגב, זה גם מה שקשור למאמר של הרבי. הרבי אומר, השם לי בעוזריי. אז יש מאמר של הרבי, הרבי אומר, איך השם לי בעוזריי? הרבי אומר, כתבית אומר, איך אומר, השם לי בעוזריי. אנחנו רואים את זה גם בפעילים. אז הרבי אומר, איך יכול להיות, נגיד השם, כמו שאת אמרת, השם הוא העוזר, העוזר, ימי הידיעה. לא נגיד השם הוא בעוזריי, זאת אומרת, השם הוא, כביכול מה, הוא חלק מהעוזרים? אז נראה מוזר. אז מה דוד המלך אומר? הוא עוזר לי. מה? לא, הוא עוזר לי. לא, אם אתה אומר בעוזריי, זאת אומרת, הוא... לא, לא, אני מתכוון. הוא חלק מהעוזרים. הוא חלק מהעוזרים. אם אתה אומר העוזר, אתה מתכוון שהוא העוזר היחיד. אבל אם אתה אומר השם לי בעוזריי, אז זה כאילו יש השם ויש עוד מישהו שעוזר, כי הוא בעוזריי, הוא בתוך קבוצה מסוימת של עוזרים.
אז זה, אז זה, אז הרבי אומר, מה זה, מה זה, מה זה פירוש? מה, מה דוד המלך? וכביכול נשמע אלבון כלפי הקדוש ברוך הוא. אז הרבי אומר שמי הם העוזרים הנוספים? אותם מעשים טובים שעשית, הם לא עשית אותם וזהו נגמר, אלא הם הופכים להיות מעין עוזרים רוחניים כאלה שעוזרים לך ללכת לכיוון החיובי. וזה בגדר הפליט שבא להגיד לאברהם עלות, כי בסופו של דבר זה פעל באברהם התעלות. הוא הלך להציל את לוט מאותו שבי שהוא היה, ובעקבות זה מלך צדק בירך אותו שהוא יהיה כהן לעולם. כן, יש שם סיפור שהוא חזר ואמר לו, לך הנפש, קח את הרכוש, תביא את הנפש. אז אברהם אבינו אמר, אני נשבעתי שאני לא אקח אפילו שרוך אפילו, כן, לא אקח לך כלום, כן? זאת אומרת, שלא תגיד שאתה השארת את אברהם, ככה, זה מה שהוא. אז הנקודה היא שכאילו זה זכה, בזכות הקטע למהלך הזה שהפליט בא אליו, הוא זכה לאיזה סוג של התעלות, כן? הקדוש ברוך הוא עשה ניסים גם שם, היו שם הרבה ניסים. אבל בגדול זה מה שצריך לזכור מבחינה נפשית, מבחינה רוחנית, שבעצם אנחנו מקבלים בעצם מסרים משני העצים האלה, והתפקיד שלנו זה גננות. לדאוג שהעץ הטוב יהיה מטופח יפה, והעץ הלא טוב לקחת לנו ענפים להדיר לעץ הטוב. אוקיי? אז כל אחד בגדל כאלה שני עצים, כן? עכשיו למה זה עץ? דרך אגב עוד פרט אחד קטן, כי בעצם אותו פליט, אותו ענף חיובי נגיד שאומר לך תעשה מעשה טוב, אם אתה עושה מעשה טוב, אז אותו מעשה טוב שעשית הוא עכשיו הופך להיות חלק מאותו אותו ענף ששאמר לך בוא תעשה מעשה טוב. זה כאילו הוא אבא של אותו מעשה טוב, כן? ולעתיד לבוא, הוא אפילו זה שעשית את המעשה הטוב יהיה עכשיו האבא של אותו מעשה עתידי שתעשו. לכן זה עץ, כן? Mm-hmm. זה כאילו גזע, ענפים, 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 עץ. ולמעשה גם, בן אדם, זה משהו מאוד מעניין, שבן אדם עושה תשובה, אז הוא פתאום יכול לקבל, נגיד אחרי 5-6 שנים, שהוא עשה תשובה, פתאום הרהורים שקשורים לתקופה קודמת, כן, תקופה קודמת. עכשיו, מה קרה פה? שבהתחלה הוא קיצץ את הענפים הראשונים. אחרי זה הוא מקצץ את זה, כרונולוגיה עובד, גם בהפך הקדושה, זה עובד כרונולוגית. אז הוא מקבל את הענפים, כל פעם הוא מקבל רמה אחרת, עד שהוא מגיע ממש עד לרמה הכי נמוכה שם, והוא גואל את כל העץ בעצם. אבל הקדוש ברוך הוא רחמן, הוא לא ייתן לו לגאול בבת אחת, נותן לו ככה רמות, טק, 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 כאילו, שנים ב... זה ממש ככה. טוב. מה? יש לנו עבודת גננות, כן. טוב, עבודת השם, זה עבודת השם. אוקיי, אז אמרנו, הכל מגיע בעצם מקליפת נוגה, זה בעצם העניין, התפקיד לברר טיפת נוגה, שבעולם הזה, אני אקרא עולם העשייה. ובו, אני עכשיו מזהיר אתכם, רק אל תיבעלו פה, איזה קצת קשה, אבל אנחנו ננסה לבוא את זה. ובו ככולו רע, רק מעט טוב מעורב בתוכה. שמן הבאות מידות טובות שבנפש הבאמית שבישראל, כמו שנאמר עליי. והיא בחינת ממוצעת, הנה עכשיו מדבר על הדינמיות שיש בקליפת נוגה. והיא בחינת ממוצעת, בין שלוש קליפות הטמאות, כמו שאמרנו, לגמרי, ובין בחינת המדרגות הקדושה. ולכן פעמים שהיא נכללת בשלוש קליפות הטמאות, שהיא יורדת, זה נמצא בירידה שלה, וכמו שנאמר בעץ חיים שם עם ת' ויש פי ד' בשם הזוהר, ופעמים שהיא נכללת ועולה בבחינת המדרגת הקדושה. דהיינו כשהטוב המעורב בה נתברר מהרע, וגובר ועולה ונכלל בקדושה. זאת אומרת, במצב הזה שהיא עולה למעלה והיא נכללת, זה בשבתות, כן? או בימים טובים, או בראש חודש, בשמחות גם כן זה קורה, כן? כגון, עכשיו הוא נותן פה דוגמה, כגון דרך משל האוכל, בשר השמינה וטורה ושותה יין מבוסם. זאת אומרת, זה הביטוי הכי חזק של, של בן אדם שאוכל טוב, ככה וזה, הוא אוכל יין, בשר שמן, שיש בו הרבה שומן, ושותה יין מבוסם, יין שמשתכרים בו, מתכוון. להרחיב, עכשיו למה הוא עושה את זה? עכשיו, אם הוא עושה את זה, תראו, להרחיב דעתו להשם ולתורתו, כדי אמר רבה חמרה ורחה, או בשביל כדי לקיים מצוות עונג שבת, זה יום טוב. אזי נתברר חיות הבשר והיין,
שהיה נשפע מקליפת נוגה, ועולה להשם כעולה וכקורבן. זאת אומרת, אם אנחנו באמת עושים את זה בזמנים נכונים, בזמן הנכון, זה כל העניין, דרך אגב, בחסידות, יש מושג הזה שנקרא אחלה פגה. מכירים את המושג הזה? אחלה פגה. כן, זה אומר לאכול את הבוסר. זאת אומרת שבכל החיים שלנו, אם אנחנו מחכים וממתינים לזמן הנכון, אז זה בסדר. אם אנחנו אוכלים את הדבר שהוא בוסר, כן? אז יש עם זה בעיה. גם יש בעיה בהנאה של הדבר, וגם יש הנאה, יש בעיה עם קדושת הדבר. אותו דבר עם בית הדת, זה הדוגמה הכי קלאסית. אם היו מחכים עוד 3 שעות, אני כבר מותר להם לאכול מעץ הדת, מעץ החיים יכלו לאכול הכל. הם לא חיכו, אז הם נפלו. וכל דבר שיש את זה, אתה רוצה, בא לך לאכול בשר ודגים ויין, אז תאכל את זה ביום חול, אז זה חול שתקבל נפילה. תאכל את זה בשבת, אז תקבל עלייה מזה. כן? כי אתה העלית את הניצוצות האלה, לקדושה. ובכל דבר בחיים גם, שימו לב, נגיד זוג, לפני שהוא מתחתן. אז אם הוא, יש מושג כזה, נגיעה, לא נגיעה, כן? בבין זוגות. אז אם הוא שומר נגיעה, הוא קשה לו, כן? קשה, אין מה לעשות, אבל הוא שומר נגיעה, מתחתנים, אז הוא מותר הכל, ואז גם הוא עושה את זה בקדושה. אבל לפני זה, זה הפך הקדושה, כן? אז כל דבר בחיים הוא בנוי ככה. זאת אומרת, כל דבר ככה הקדוש ברוך הוא ברא את זה, שלא תהיה אחלה פגע, שלא יהיה אכילת בוסר, אלא ללכת כמו שצריך. אז בכל דבר בחיים אנחנו רואים את העניין של המתנה. יש איזה תהליך של המתנה, הכנה, ואז אכילה של הדבר. ואז אתה מעלה את זה לקדושה. אם אין הכנה, אז יש בעיה. כן? הרבי גם דיבר על זה, אפילו, הרבי עוד דיבר על זה, שגם, יש איזה ביטוי כזה שהרבי אומר, גם ניגון הכנה דורש התמקדות. זאת אומרת, לא להסתכל על זה כדבר כשאני צריך לגמור אותו מהר, אלא תהנה גם מהמתנה, תהנה גם מההכנה לדבר, תהנה מזה. מה לעשות עם שבת נשאר נשאר כבר שבת? את לא יודעת, שבת. אתם אומרים ברכה, ואומרים שזה של שבת, וצריך לאכול, כל הדבר. יש חסידות אמשינוב, אמשינוב אין להם בעיה, אני יודעת למה. מוציאים את השבת ביום ראשון בערב. נכון, יש איזה סיפור, כן? יש חסידויות שמוציאים את השבת, הם הולכים על פי זה שאומרים, שגיהנום בדרך כלל מוגדר ברגע שיש שבת, אז סוגרים את האש בגיהנום. אז הם אומרים, בוא נקבל את השבת מוקדם ונוציא את השבת מאוחר. אז ככה האלה שנמצאים בגיהנום לא יהיה להם יותר נוח. הם ממש ככה הולכים על הקטע הזה, אז אין להם, אין בעיה, שבת היא משכת. מה? לא שומע. למה? יש בעיה עם זה שלא נמשוך את השבת? כן. כן, אז איזה... אז לקחת נכון, לא יכולים לפלגן מנחה. טוב, לא יודע, אני צריך... סליחה שאני אומרת את זה. לא, כן. אני אומרת שעד יום שני אפשר לעשות הבדלה. יומיים זה יכול להיות... כן, עד יום שני. כן, יום שישי. אבל יש רק בעיה שלא אוכלים. לא, לא אוכלים. אה, נכון, אני לא יכול. אה, נכון, צריך לעשות הבדלה. הוא היה עושה מתודה שלישית, לא מברכים, כאילו הוא בשעה. לך תדעי, אני לא יודע מה הולך. אני שמעתי את זה ככה חפיף, אני לא יודע אם באמת הם ביום שבת, לא יודע. מושכים את זה קצת יותר. אפשר אבל למשוך את זה, נגיד עד לישר. יש כאלה ישר עושים הבדלה וישר... יש כאלה מושכים את זה... יש כאלה בני השערים שלמחל בשבת, אם זה בשבת... ואז הם עושים הבדלה. כן, הבדלה, אבל אוכלים... אה, משודה רביעית. זה מלכה. זה משהו אחר. אה, זה מלכה. או שזה יום השלישית. זה ודאי סעודה שלישית. מי שאחר כך מלכה. נראה, אם זה סעודה שלישית זה עוזר לטענה שלנו. אבל אם זה באמת נווה מלכה זה משהו אחר כבר. בשבת אפשר מלכה, אבל זה סעודה שלישית. צריך באמת לראות, אני לא יודע איך זה עובד עם הלכה, אבל זה... טוב, בואו נמשיך. עכשיו, דרך אגב, סתם סיפור, לא סתם, אלא יש סיפור על רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא היה אוכל, מספרים שהוא היה אוכל 10 מנות, מה? לא, לא פחות לחם, היה אוכל 10, הוא היה אוכל, היה לו מנה גדולה של אוכל, נגיד פרגיות, זה אוכל ככה בשפע,
ובערב הוא היה צועק, ככה היה, לא נוגעים לעשות את זה, רק יותר לכם על מה שיעשה. הוא היה צועק, ייסורים בואו אליי. ובאמת היו באים אליו ייסורים. עכשיו, אשתו הייתה מכינה לו את האוכל. אז יום אחד אשתו תפסה אותו, שהיא שומעת אותו אומר, ייסורים בואו. אז היא אמרה לו, מה אתה רוצה לבזבז את, ככה היא אמרה בלב, מה אתה הולך לבזבז את לחוש אבא? כאילו, כי היא הייתה הולכת וטורחת להביא לו את האוכל, והוא היה אוכל, מבריא, ואז בערב הוא נהיה חולה. אז היא הייתה כועסת כביכול, כי האוכל שהיא הייתה מביאה לו, זה היה מבריא אותו. והיסורים היו גומרים לו לא פעם לחולי, אז הוא אומר, למה אתה צועק להם בואו אליי? כאילו, במקום שתרצה להתרפא, למה אתה צועק? אז היא כעסתה מאוד, הלכה לגור אצל אבא שלה. אז היא אמרה, עכשיו בוא נראה מה הוא יעשה. הוא יצעק יסורים בוא אליי. אז הוא המשיך, רבי אלעזר המשיך עם זה. כל הלילה יצעק יסורים בוא אליי. והיה באמת סובל בלילה יסורים מאוד קשים. ובבוקר פתאום באו אליו 50 מלאכים מהים. כן, ספנים כאלה בים. כל אחד הביא מגש כזה, כמו שהיא הביאה, הביאו לו 50 כאלה. אז הם אמרו לו, אז הוא שאל אותם למה הם וזה מה, היינו בסופה בים וניצלנו, והזכות שניצלנו כי אמרנו בזכות רבי אלעזר ננצל. אז בזכותך, בזכות שאמרנו רבי אלעזר ננצל, אז באמת הים שתק וככה ניצלנו. אז לכן הבאנו לך כמתנה, כי הוקרה 50 מנות. אז היא, האישה שהלכה לבית אבא, אחרי כמה ימים אמרה, בוא נראה מה קורה איתו, עכשיו אם הוא צועק יסורים, לא יסורים. אז היא חזרה לבית שלה, והיא אז אמרה אותו, יושב ככה אותו דבר עם המנות וזה. אז היא אמרה לו, מה זה? אז היא הסביר לה שבאו הספנים וזה. אז היא ככה הבינה שזה, שאין לה פה, זה כמו עם הסיפור עם הביזושה, כן, הסיפר לי את זה השבוע. מכירה את הסיפור עם הביזושה? סיפור חזק. היה איזה צדיק אחד שהיה צועק ככה, צועק. ריבונו של עולם, רבי זושה רעב. איך זה ככה? רבי זושה רעב, ריבונו של עולם. אז אותם, כל פעם, מי שהיה מביא לו את האוכל, זה השרת שלו, היה לו כזה, שמש כזה, שהיה מביא לו את האוכל. טוב, יום אחד, אז הוא צועק, ריבונו של עולם, רבי זושה רעב. אז השמש אומר, מה כל הזמן הוא צועק, רבי זושה רעב, רבי זושה רעב, ריבונו של עולם? אני מביא לו את האוכל, אני הולך, מביא לו את הבשל לו וזה, מביא לו ואני מגיש לו את זה. למה הוא צועק, ריבונו של עולם וזה? מה, הוא חושב שזה? אני זה שמביא לו את האוכל. אני אומר לו מה זה, אני אראה לו שאני לא אביא לו מחר את האוכל ונראה מה יהיה איתו. לא הלכתי, לא אביא לו את האוכל. אז באמת הוא שומע אותו, הוא מסתכל כזה מהצד, מציץ עליו, רוצה לראות מה קורה איתו עכשיו, שהוא לא נמצא בסביבה, ואז הוא צועק, ריבונו של עולם, רבי זושה רעב. טוב, פתאום רואה מישהו רץ אליו ככה, עם מגש מלא בכל טוב, שם לו על שולחן, בבקשה אדוני, תאכל, תאכל, אז הוא אומר, מה קורה פה? זה באמת עובד, מה, אני באמת לא עובד. אז הוא הסתקרן, הוא הלך, רדף אחרי הוא זה שהביא לו את האוכל ויצא. רדף אחריו ואמר לו, תגיד, מי אתה? מה? איך הגעת פה לרבי זושה? מה? אז הוא אמר לו, אני אגיד לך מה קרה היום, אני הלכתי ברחוב, ואני בלי כוונה דרכתי על שלולית מים, וזה השפריץ על רבי זושה. אז אמרתי לו, סליחה וזה, אז חזרתי, סיפרתי את זה לחבר שלי, אז הוא אמר, וואי וואי וואי, אתה השפרץ את הרבי זושה, אתה הולך, כל הקריירה שלך הולכת להיגמר. תראה את קדמי, זה רב כזה צדיק, לך תפצה אותו מהר. אז הוא באמת הלך רץ והביא לו אוכל, אז הוא אמר, באמת, הריבונו שלו, באמת, רבי זושה צועק, זה ריבונו שלו, זה לא אני, הוא הבין, נתן לו תיקון. כן, אז זה הסיפורים פה, עם העניין של להעלות, האמת שצריך להעלות את הכל בעצם, את הכל לקדושה. וכן, היא דרך אגב גם בדיחות, וכן אומר מילתא דבדיחותא. ומה הוא אומר את הבדיחות? לא שיהיה מושב ליצים, אלא לפקח דעתו ולשמח ליבו להשם ולתורתו ועבודתו, שצריכים להיות בשמחה, כמו שעשה רבא לתלמידיו, שאמר לפניהם מילתא דבדיחותא תחילה ובדחי רבנן. זאת אומרת, לפני שהוא התחיל את השיעור, הוא היה קצת מצחיק את האנשים. למה הוא עושה זה? כי כשיש צחוקים, קצת שיש צחוקים, יש קצת קירוב לבבות. האמת שגם בשמחה ובהומור, הנשמה קצת יותר, הנשמה לא אוהבת, הנשמה לא אוהבת עצב. היא לא אוהבת עצבות ועצבות וכל הדברים האלה שקשורים לעצב, חוסר שמחה היא לא אוהבת. אז הנשמה, אם בן אדם נגיד בא בדיכאון כזה וזה, אז מספרים לו איזה בדיחה, הוא נהיה שמח.
אז אתה אומר, הוא מתחיל לקלוט, כי השמה יותר איתו. מה זה? ערן. כן, ערני, שמח, מהיר כזה, אז הוא גם קולט, הוא גם, יש איזו שמחה רוחנית כזאת. לכן דרך אגב גם הרבי כל הזמן רצה שכולם יהיו בשמחה. הוא לא היה מסתפק בשמחה רגילה. נגיד, היה קטעים שהרבי אמר לשמוח, אתה עושה ככה עם הידיים, כן, כשרואים את זה, בהתוודויות, אני יש פה ספר, יש סדרה של ספרים, 120 ספרים, שנקרא תורת מנחם. זה מאוד מומלץ לקרוא את זה, שם הרבי נותן את הכל. מסביר, מה זה, הוא היה מסביר, שצריך לשמוח, לא בשמחה רגילה כזאת, ככה, לתת איזה חובה, היה לשמוח ושמחה גדולה. היינו השבוע בשבע ברכות, הייתי עם הודיה, זה איזשהו מקום חסידי, באמת, יודעים לשמוח, קודם כל אוכלים טוב, אחרי זה רוקדים, מה זה רוקדים? רוקדים, אני חושב שהייתי יכול לקרוא את המשהו שלוש בלילה, הם רוקדים ככה בהתלהבות הזה. וזה באמת מה שהולך בשמיים, כי בשמיים כל הזמן יש שמחה. כל הזמן יש שם אור ושמחה בשמיים. אתה אומר שבמשך שבע שנים יצאו בגלל זה? לא יודע כמה זמן, אבל בטוח ש... לא, אומרים ש-120 שנה היה... על פי מה אמרתי זה? יש אומרים ש... אם אתה רואה נגיד גוי, מלך גוי, שהוא מלך גדול, אז יש חובה שתרוץ לראות אותו. למה שתראה אותו? כתוב את זה בגמרא, מסכת ברכות. כי אם אתה הולך ורואה אותו יום אחד שאתה תראה את, את, את המלך, את המשיח, אז תוכל להשוות, להגיד, אלה, זה, אני חשבתי שזה משהו גדול. עכשיו אני מבין מה זה משהו גדול, שאתה תראה את המשיח. אז באותו משקל, נגיד החשבורוש, הוא חגג, כמה ימים הוא חגג בשתי? 120 יום. 120 יום, 127 יום? כן. לא, 127 יום. כן, לא יודע כמה, הוא חגג הרבה. לא, יש שם תקופה מאוד ארוכה שהם חגגו, היה לו השף הגדול, היה מלך, הוא פתח שולחנות ככה כמו שצריך. אז אומרים שאם הוא פתח ככה, אז קל וחומר שמלך המשיח גם, זה היה הכבוד שלו, כאילו באו לראות את המלך חשברוש, קל וחומר שמלך המשיח יצטרך להתעלות על זה. אז לא יהיה רק 120 יום, יהיה הרבה שמחה, כן, יהיה הרבה שמחה בעזרת השם. כבר צריכים לראות את השמחה, אנחנו כל הזמן שומעים רק על... על רבנים שהם, שיש להם בעיות וזה, רוצים כבר שהכל ייפתח לו. טוב, אך מישהו, אז זהו, אז כל העניין הוא של הבדיחה, זה לא הבדיחה, היא כלי להביא את העניין שבסוף הבנם ייפתח המוחים בשמחה וילמד גם. אך מישהו בזוללי בשר וסובבי הנמלות עבד גופו ונפשו הבאמית, שהוא בחינת יסוד המים, נער ביסודות הרעים. למה יסודות המים? כי אמרנו, כל דבר שתאווה, כל דבר שקשור לתאווה, זה מים. תזכרו, מגיע מיסוד המים. אז לכן, זה מגיע מיסוד המים. זאת אומרת, אם הוא עכשיו רוצה למלות את התאווה שלו בבשר ויין, או בכל דבר שהוא שמלא את התאווה, שזה מה שמעניין אותו, אז שידע עכשיו שמה שמשפיע עליו זה יסוד המים, מארבע יסוד הדברים שבא שממנו, מידת התאווה, הנה על ידי זה יורד חיות הבשר והיין שבקרבו, ונכלה לפי שעה ורק גמור, שבשלוש קליפות התמאות. וגופו נשא להן לבוש ומרכבה, לפי שעד אשר ישוב האדם ויחזור בעבודת השם אותו טוב, כי לפי שהיה בשר ויתר ויין כשר, לכך יכולים לחזור ולעלות עמו בשובו לעבודת השם, שזהו לשון היתר ומותר, כלומר שאינו קשור ואסור בידי החיצונים. זאת אומרת, יש מצב כזה, לא צריך להיזהר מזה, אבל אם אדם הולך, נגיד הולך במטרה לאכול בשר ויין, כן, זה שונה. אם באדם מגדיר התוועדות, הוא יכול להגדיר התוועדות, נגיד עכשיו אני ביום חמישי או ביום רביעי, אני מגדיר התוועדות, כן. ואני מביא בשר ויין, ויושבים כמה חברים ומדברים דברי תורה, אז זה לא מוגדר שאני מוריד את זה. זה הפוך, זה מעלה את זה, כי יש התוועדות. כן. אבל אם אני הולך במטרה, נגיד, אני נוסע לאיזשהו מסעדה, ואני הולך, כל המטרה שלי זה למלות את התאווה שלי, אז אני מוריד את החיות הזאת להפך הקדושה. לאן אני מוריד את זה? שימו לב, זה יורד לשלוש קליפות מאות, כן, אסור בידי החוצנים, שלא יוכל לחזור וללות להשם, רק שהרשים ממנו נשאר בגוף, ועל כן צריך הגוף לחיוות הקבר. זה קצת קשה. זה, מה זה, אני אסביר לך מה זה חיוות הקבר. זה קצת כזה מה שנקרא קצת ניקיון, עושים ניקיון. זה מפחיד, נכון? זה ביטויים מפחידים. יש כמה ביטויים מפחידים שאומר לאנשים נרתעים, נגיד כף הקלע או חיבות הקבר, או מה שקורה זה שבעצם
זה אחרי שבן אדם נפטר, אחרי שבן אדם נפטר, כן, לא עלינו, עוד מעט אנחנו חוזרים לגאולה, ואף אחד לא נפטר, אז יש כזה תהליך של ניקיון כזה. אז נמקים אותו קצת מהדברים של הפך הקדושה שנדבקים בו. כמו שנאמר לקמן, מה שאין כן במאכלות אסורות וביות אסורות, של משלוש קליפות הטמאות לגמרי, הם אסורים וקשורים בידי החיצונים לעולם. ואין עולים משם עד כי יבוא יומם, ויבולה המוות לנצח. זאת אומרת, הם שבועים. זאת אומרת, רגע שבן אדם עושה איזה שהוא מעשה, שמה שאמרנו, מאכלות אסורות או ביות אסורות, אז זה ננקח, השפע הזה הולך לחיצונים, וזה נשאר אצלהם עד לנצח. כמו שנאמר, ואת רוח הטומאה אוויר מן הארץ. או, עד שיעשה, יש דרך להוציא את זה, תראו מה הדרך פה, עד שיעשה תשובה גדולה כל כך, שזדונות נעשו לו כזכויות ממש. זאת אומרת, יש כזאת תשובה גדולה שבן אדם יכול לעשות. תשובה מאהבה, בקורא. כן, תשובה מאהבה ובמסירות נפש. זאת אומרת, הוא עושה כזאת תשובה שהוא בעצם הופך את כל מה שהוא עבר בחיים, השליליים שהוא עשה, הוא הופך את זה לחיוב. כן, זה תשובה מאוד חזקה. זה משהו לאהוב את השם בעוצמות מאוד גבוהות. זה מוציא אותך קצת מגדר העבודה הטכנית. שאתה עובד את השם, זה עבודה יותר, עם יותר הרבה זמירות להשם, יותר הרבה, נגיד, התנדבות לבתי תמחוי, דברים כאלה. ואז גם אתה מרגיש את זה, אתה עושה דברים כאלה, אז אתה מרגיש גם שאתה כאילו, זה לא אור רגיל שאתה רגיל אליו. זאת אומרת, זה אדם בשגרה, הוא יודע מה, איזה אור הוא פועל עליו, וברגע שאתה מתחיל, נגיד, להתנדב במקומות של לעזור לאנשים, בדרך כלל זה קורה לאנשים בתחילת התשובה, שהם מתקרבים לקדוש ברוך הוא, אז הם רוצים, נגיד, לעזור, לעשות, לתרום, כן? נכנסים תורמים, נגיד, איזה הולך לעבוד 3 שעות, 4 שעות בבית המחוי, פעם בשבוע או פעמיים בשבוע, הוא מרגיש פתאום אור רוחני כזה. האור הרוחני הזה הוא מעל האור הרוחני שהוא הרגיש באופן שגרתי, וגם האור הרוחני הזה זה גם מרפא אותו, זה סוג של אהבה כזאת שהוא מרגיש, כי זה כבר נכנס לאיזה רובד יותר פנימי עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא מרגיש עכשיו כבר גם רוחניות יותר גדולה, וגם הוא מרגיש, וגם האור הזה גם מעלה לו את הניצוצות שהוא העביר להפך הקדושה. עכשיו זה דרך, זה מאוד פשוט, זה אדם בדרך כלל באופן כללי, הוא נגיד נוסע לירושלים, אז הוא נוסע נגיד לצרכים שלו, צריך לסדר משהו באיזה משרד או באיזשהו מקום, אז בן אדם יכול להגיד ש הוא נוסע נגיד לבית חולים, שערי צדק, ולקבוע עם עצמו ששם הוא לא מסדר שום דבר, אלא הוא מחלק נגיד איזה 20 סנדוויצ'ים לחולים. ואחרי שהוא עשה את זה, שהוא יחלק את ה-20 סנדוויצ'ים, אז הוא יראה ממש את האור הזה. זה מובטח, וממש הבטחה, שברגע שאתה תעשה את זה, אתה תראה ממש אור רוחני שלא חווית בחיים שלך. זה אור כזה ש... וזה לא משהו שבספק. ומאז שעשה את זה, ירגיש את זה. זה כפשוטו. וככל שהוא ירבה בזה יותר, הוא ירגיש אור יותר רוחני. וזה העניין של התשובה מאהבה, זה שאתה עושה את הדברים לא מתוך אינטרס שישי שלך, אלא אתה עושה, אתה נותן מעצמך כמה שעות כדי שיהיה טוב לאנשים. וזה אחד הדרכים להגיע לזה. תשובה מעומקה דליבה, באהבה רבה וחשיקה ונפש שוקקה, לדביקה בו, התברך. וצמא נפשו להשם כארץ עייפה וציה, להיות, כי עד הנה הייתה נפשו בארץ יה וצל מוות, כן? ועד היום, את מי הוא הכיל? הוא הכיל, כמו שדיברנו על שני העצים האלה, הוא גידל את העץ של הסטרא אחרא. ורחוקה מאור פני השם. שם הוא גידל את זה, והיה לו נוח שם עם זה, בתכלית. ולזאת צמאה נפשו ביתר עוז מצמאון נפשות הצדיקים, כמאמרם ז"ל, במקום שבעלי תשובה עומדים, כולם, אין צדיקים גמורים עומדים. ועל תשובה מעבר הבא זו אמרו שזדונות נעשות לו כזכויות. זאת אומרת, הוא יכול להחזיר הכל. הואיל ועל ידי זה בא לעבר הבא זו. זאת אומרת, מי הביא אותו לעבר הבא? מי הביא אותו לעבר הבא? התחושה בנפש שהוא חייב לעשות הרבה יותר מאשר בן אדם רגיל. כן? זאת אומרת, בן אדם נגיד שהיה גודל עם סבא שלו, וסבא שלו היה לוקח אותו לבית כנסת, אז סבא שלו היה הולך לבית כנסת, סבא שלו היה רגיל מהבוקר, מהילדות שלו הולך לבית כנסת. אז הוא מבחינתו הולך לבית כנסת עם סבא שלו.
אז אבל הוא לא יכול להרשות לעצמו, אם הוא נגיד יצא קצת מהדרך וחוזר, הוא לא יכול להרשות לעצמו שגרת חיים כמו סבא שלו. עכשיו שהוא חוזר לקדוש ברוך הוא חייב להוכיח את עצמו בצורה יותר עוצמתית, כן? כי הוא חוזר עכשיו ממקום רחוק, אז הוא צריך להוכיח את האהבה שלו עוד יותר. אז לכן, מי גרם לו הרי לעשות את התשובה להתעלות באהבה רבה? הזדונות. זה נשמע קצת מוזר, אבל הזדונות עצמם, הדברים כביכול שהוא התרחק מהשם, הם שגרמו לו להתקרב עכשיו להשם. אוקיי? זו, אבל תשובה שלא מאהבה, זו, אף שהיא תשובה נכונה, והשם יסלח לו מכל מקום, לא נעשו לו כזכויות, והן עולים מהקליפה לגמרי, עד את קץ שיבולע מוות לנצח. זה בעצם אחד הדברים, תגיד לכם משהו קצת עמוק, שאיך בן אדם יודע אם הוא מתקן או לא. אז אחד הדרכים לדעת, אם אתה מתקן משהו בעצמך, בעבודת השם, זה אם היית רוצה להוריש את התכונה הזאת לבן שלך. אוקיי? אם יש לך, נגיד, תכונה שלילית, ואתה לא אוהב אותה, אתה יודע שהיא לא טובה, אבל אתה שואל את עצמך, האם הדבר הזה הוא חיובי או לא חיובי? אתה לא יודע אם זה חיובי או לא חיובי, זה מבלבל. אז השאלה, האם היית רוצה שהבן שלך גם יהיה עם התכונה הזאת? כן? אם היית מסכים שהבן שלך יהיה עם התכונה הזאת, אז סימן שזה לא מה שאתה צריך לתקן. אם זה מתאים לך שהבן שלך יהיה עם התכונה. אבל אם אתה לא רוצה שהבן שלך יהיה עם התכונה הזאת, זה הדבר שאתה צריך לתקן. כן? יש סיפור עם, עם הבעל שם טוב. לא יודע אם אתם מכירים את הסיפור, שבאו אליו, כולם ישבו בהתוועדות, הבעל שם טוב, ואז כולם התחילו להגיד להתעונן, כל אחד להתעונן לבעיה שלו, אחד אמר יש לי בעיה כזאת, יש לי בעיה כזאת, כל אחד התחילה להגיד. והשם אמר, כולם שישימו את הכובעים, שיפרת את זה? כולם שמו את הכובעים על השולחן, והשם טוב עשה כזה תנועה כזאת ככה, יובב את כל הכובעים, ועל ידי זה שיובב את כל הכובעים, הוא אמר, עכשיו כל אחד ייקח איזה כובע שהוא רוצה. אתה לא יודע איזה כובע אתה לוקח, אבל תדעו לכם, כל כובע שאתה לוקח זה הצרה של הבן אדם האחר. האם זה מתאים לכם? אף אחד לא לקח. אף אחד לא לקח, למה? כי כל אחד רגיל לעבוד עם שלו. הוא יודע, הוא מכיר את שלו. אז הוא יודע איפה עקב אכילס, ואיפה... כן, איפה זה... כי זה הוא, זה הקטע שלו. והוא גם, האמת שהוא גם מאותגר דווקא לפתור את הבעיה הזאת. כן? דווקא לפתור את הבעיה הזאת. אז... אז אומרים, יש סיפור הזה, לא יודע, סיפרת לכם את זה על הבונה, הבונה. כן, אף אחד לא רצה. לקחת כובע אחר. לקחת שלא חזרה. כן. כי הוא יודע שזה התיקון שלו בעולם, שהוא יתקן את הבעיה הזאת דווקא. אז יש סיפור, יש סיפור על הבונה, על על החיה שנקראת הבונה, שהיא איזו חיה שבונה את הבתים שלה על גדות הנהר. כן? ודרך כלל זה סיפור שמעתי ב-770. זה סיפור מאוד יפה. הוא אומר בסיפור הזה שהבונה, הוא הולך ובונה את הבית שלו, והוא מאוד אוהב את הבית שלו, בונה בתים יפים. הוא סך כל חיה, אבל הוא בונה ככה חומות, נראה כזה, מתוחכם כזה, עם כל מיני דברים יפים. אז מה עשו? רצו לראות פעם אם הוא באמת אוהב את הבית שלו או לא. שמו לו מלכודות. עכשיו, זיהו, יש מומחים כאלה שעובדים עם החיה הזאת, אז גילו שהוא מגיע, אז הוא מזהה את המלכודות. זיהו את זה שהוא מזהה את המלכודות. אבל בכל זאת הוא לא אומר, הנה הבית שלי עכשיו מולכד, אני אעזוב, אני אבנה בית אחר. אלא הוא כל כך אוהב את הבית שלו, שהוא ממשיך לשחות לכיוון הבית, והוא בוכה. הוא ממשיך לשחות לכיוון הבית, אבל הוא בבכי. אז רואים אותו דבר, זה משל, זה בעצם משל, לבן אדם, אם כל אחד יש לו אמרנו את הבעיה שלו, את מה שהוא צריך לתקן בעולם. אז הוא הרבה פעמים חוזר לזה, וחוזר צעד אחד קדימה, צעד אחד אחורה, אבל זה טבוע בו, הוא יודע שזה הוא צריך לתקן, הנקודה הזאת. עכשיו, מה אבל? יש איזה תהליך של שיפור. כי בכל זאת, הוא לא מתפטרים מהתיקון הזה ביום אחד. אי אפשר לעשות ככה ולתקן. אחרת זה לא היה תיקון. אלא, יש תהליך כזה, כל פעם הוא משתפר קצת, עד שהוא מצליח, כמו שתקרא, אבנים שחקו מים. כאילו, מצליח להתמודד עם זה. וזה האתגר שלו.
טוב, אז בואו נסיים כבר, אתם כבר יפים נמלים. עוד רגע, תשובה, אוקיי, אז אמרנו, נשאו לו זכויות עולים למקליפה לגמרי, עד את קץ שבולה המוות לנצח. אז עכשיו בואו נמשיך קצת נקרא, אחריות שבטיפות זרע שיצאו ממנה בגדלה, אף שירדה ונכללה בשלוש קליפות טמאות, הרי זה עולה משם בתשובה נכונה, בכוונה עצומה, בקריאת שמה. שאל המיטה, כנודע מהריזל, מומד בגמרא, כל הקורא קריאת שמה על מיטתו, כאילו הוא אוחז חרב של שתי פיות, כולה, להרוג גופות החיצונים, שנשאו לבוש לחיות שבטיפות, ועולה החיות מהם כידוע לדיכן. מה שאמרנו על העניין של להעלות את החיות מהקליפה, זה על ידי בעצם, זה שאתה בעצם עושה נגיד קריאת שמה, זה גם דרך לעשות את זה, זה העניין לעשות קריאת שמה על המיטה. כשעושים את קריאת שמה על המיטה, זה גם חשוב להגיד כל מילה בדקדוק, להגיד כל מילה, נגיד יש מילים שהאות האחרונה במילה, היא אותה אות שבאות הראשונה הבאה. אז יש עניין לעשות הפסק ביניהם. וזה מוריד הרבה קליפות, אם עושים קריאת שמה כמו שצריך. אז זה ממש מבטל הרבה קליפות, שנוצרים כביכול מדברים שליליים. ולכן לא הוזכר עוון הזרע לבטלה בתורה בכלל דעות אסורות, אף שחמור מהן וגדול עוונון בכנת הגדלות וריבוי הטומאה והקליפות, שמוליד הרבה מאוד מאוד, והוצא הזרע לבטלה יותר, מביאות אסורות. רק שביאות אסורות מוסיף כוח וחיות בקליפה טמאה ביותר, עד שאינו יכול לעלות משם החיות בתשובה. אלא אם כן יעשה תשובה מהעבר הבא כל כך, עד שזדונות נעשות לו כזכויות. ובזה יובן מה אמר רבנו זכרונו לברכה, וזהו מעוות שלא יוכל לתקון, זה שבא לערווה והוליד ממזר, שאז גם אם יעשה תשובה גדולה כל כך, אי אפשר לו לעלות החיות בקדושה, מאחר שכבר ירדה לעולם הזה והתלבשה בגוף בשר ודם. זאת אומרת, רואים מפה שככל שאתה עושה יותר את הדבר, אם יש יותר מה שנקרא יותר רושם בעולם כתוצאה מהחטא שעשית, אז יותר קשה לתקן, כן? באופן כללי. אז אם מישהו נגיד הביא ילד, בסופו של דבר זה ילד שמוגדר כממזר, אז אותו כבר, זה כבר ממש חלק מהעולם, הוא חלק מהעולם. אז קשה לו, הוא לא יוכל, זה ממש, פה התניה אומר שקשה לתקן את זה. זה לפי הביטוי, זה לפי הלשון של התניה. טוב, זהו, פחות או יותר, סיימנו את הפרק זין. זה רץ מהר קצת, כן, אבל יש שאלות, משהו לגבי הפרק? תרגישי חופשי, אם יש שאלה משהו? רוצה להבין מה זה ההגדרה של ממזר? כן. אז נעשה שוב את זה פה.